פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת ויקהל, והתורה פותחת במילים, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל האוסף ומלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אנחנו נמשיך קצת עם השיעור שדיברנו בשבוע שעבר על השבת. לדבר על השבת, רבותיי, צריך לפחות איזה 10-15 שיעורים לדבר, אבל אנחנו אולי בעזרת השם נסתפק בשניים. בואו ננסה היום קצת להבין מה כתוב כאן. ויקהל משה את כל הדת בני ישראל. קודם כל, דבר ראשון, רבותיי, יש כאן בעל התורים. אומר, ויקהל משה את כל הדת בני ישראל, יודעים שבתורה שלנו תמיד יש סמוכים. לא נסמך דבר לדבר סתם. לא נכתב דבר אחד ליד השני סתם. יש בו לימוד. סוף פרשה קודמת. וראו בני ישראל את פני משה, כי קרן אור פני משה, והשיב משה את המסווה על פניו עד בואו לדבר איתו. אור פני משה קרן. הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא היה בשמיים. הוא ירד לארץ, אור פניו קרן, כולם פחדו לראות את הפנים שלו. פני משה כפני חמה. אתה יכול להסתכל על השמש? שם משה מסווה על פניו. ומיד פה מה כתוב, ויקהל משה את כל הדת בני ישראל, אומר בעל התורים. ויקהל כתיב לאל כי קרן עור פני משה, ושמח לו פרשת שבת לומר, שאינו דומה קירון פנים של שבת לשאר הימים. רבותיי, הפנים של האדם, המראה של האדם בשבת אינו דומה מאור פניו של אדם בשבת למאור פניו של אדם ביום חול. תעשה מה שאתה רוצה, זה משהו אחר לגמרי. וזה כמובן גם כפי ההכנה של האדם. כמה שהאדם מכין את עצמו לקראת השבת, השבת מתכוננת אליו. כמה שהחתן מתכונן לקראת כלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת לקבלה, כך כלה מתכוננת לקראתו. אבל אם זה חתן זולו, והוא בא, אני יודע, כולו מחרפש, מכף רגל עד ראש, אז בא לו כלה זלזולו, גם כן דרובה. איך שאתה בא, ככה אתה מקבל. כמה שאדם מתכונן לקראת שבת, היא מתכוננת לקראתו. לקראת שבת לכו ונלכה. אתה הולך והיא הולכת לקראתך. מה אתה מכין, זה מה אתה מקבל. שום דבר לא קורה סתם. שום דבר לא קורה בחינם. רבותיי, שבת מכינים. והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. מה זה והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו? צריך להתכונן לשבת. אני תמיד אומר, אדם אומר לחבר שלו, אח שלי, איפה אתה עושה שבת? אני השבת בבית. איפה אתה עושה שבת? אני השבת אצל ההורים. איפה אתה עושה שבת? שבת אני עושה בבית מלון. איפה אתה עושה שבת? השבת אני מתארח אצל דודים. שמעתם פעם אחד אומר לחבר שלו, איפה אתה עושה ראשון? איפה אתה עושה שלישי, אח שלי? מה זה איפה אתה עושה ראשון? איפה אתה עושה שלישי? תגיד, מה אתה משתול? מה זה? תגיד, איפה אתה ביום ראשון? מה זה עושה? שבת עושים. איפה אתה עושה שבת? שבת עושים. מה זה שבת עושים? פירושו של דבר. ראיתם פעם אדם עושה אוכל? וואה. יש אנשים שמכינים אוכל. אתה אוכל אותו, אתה מרגיש מעין עולם הבא. ויש אנשים שאוכל אוכל ואתה הולך מיד לעולם הבא. תלוי רק איך אתה... תלוי מי מבשל. כן, יש כאלה מבשלים כפרת עוונות. אתה אוכל רק שלא לבייש אותו. הוא לא מתבייש, אבל אתה מת. כן, זה כתוב. נוח לו לאדם שיפיל לפתובה לגבשן האש, שלא יתבייש חברו, אז הוא אוכל מת. וזה, איך היה? מה זה אח שלי? גן עדן, גן עדן. גן עדן, בוא נע... אי אפשר לתאר את זה בכלל. זה היה בטעם של... של אבקת כביסה, אבל הוא לא יגיד לו. זה לא אבקת מרק, זה היה אבקת כביסה, אבל השם יעזור, כן. שני אנשים יכולים לבשל אוכל. אותו מתכון בדיוק, זה טעים וזה גועל נפש. למה? צריך לדעת לבשל, צריך ידיים. אדם שאין לו ידיים לבשל, תביא לו מתכונים, זה לא מתכונים, זה מתכונים, כל המתכונים מתו. זה כפרת עוונות, זה כולם, זה בר מינן, הוא לא יודע לבשל. יש אנשים שלהם ידיים, הוא יגע, מה ייקח, ישים? בוא נה, תגיד לי, איך אתה עושה את זה? לא יודע, אדוני, אני ככה עשיתי, ויצא, ויצא עגל עשה. זה מה ש... לא, לא יודע. יש ידיים ויש ידיים. יש אנשים שלא נולדו עם זה, הם לא יודעים לבשל. תהפוך אותו, יהפוך כישורו, לא יעזור, הוא לא יודע לבשל. צריך לדעת לבשל. בואי נה, איזה טעים זה, תן לי את המתכון. קח את המתכון. הוא מבשל, מה אתה נורמלי, בואי נה, מה יצא לי גועל נפש?
אתה לא יודע לבשל. צריך לדעת להכין. רבותיי, שבת מכינים. אדם אומר, תשמע, רב, אמרת שבת זה כיף. וואלה, אני סובל, עד מוצא שבת, אני מחכה לראות כוכבים כבר, לעשן. ואם אין כוכבים, אני מוכן שמישהו מתן לי מקל של בייסבול בראש לראות כוכבים, רק לצאת. ועוד הרב, זה סבל. אתה צודק. איך התכוננת לשבת? שבת עושים. מה זה עושים? מכינים אותה. איך שתכין את המתכון, כך הוא יצא טעים? איך הכנת את השבת? התכוננת אליה? והקל משה את כל הדת בני ישראל אומרים אלה הדברים שיציבה השם לעשות אותם. מה זה לעשות? אומר הרוחה עם הקדוש לעשות? שבת זה לא לעשות. מה זה שבת? שביטה. בשביטה עושים או לא עושים? לא עושים. עוצרים. אז מה שייך לעשות? הרבה פירושים הביאו הרוחה עם הקדוש, אבל אני אומר לכם משהו שאני חשבתי על העשייה הזאת. לעשות אותם. אתה רוצה שבת, צריך לעשות אותה. איך שאתה תבנה אותה, כך היא תראה. יש אנשים רבותי, איך ששבת נכנסת? הם מרגישים גן עדן. כשהיא יוצאת, הם מרגישים גיהנום. שבת יוצאת, רבותי, אתה מקבל סתירה של החיים. חז"ל אומרים שבת והיא נפש, כיוון ששבת, שבתנו, נגמרה השביטה, יצא שבת, והיא נפש, והיא עבדה נפש, הנשמה יתרה הלכה, אתה לא יכול, קשה לך. מוצא שבת, רבותי, זה דאון של העולם. זה פצצה לתוך הפנים. ממש הרגשה כזאת היא כבדה. הכניסה לשבת היא גדולה. והיצירה שבת היא כבדה מאוד. בשביל זה מריחים בסמים במוצא שבת, להשיב את הנפש ככה, להרגיע אותה. אין דבר שהנפש נהנית ממנו, אומרת הגמרא, אלא הבסמים. איזה דבר שהנפש נהנית ממנו? אלו הבסמים שנאמר כל הנשמה תהללויה, הללויה. על הנשימה הזאת, על הריח הזה. אבל רבותיי, לדעת, אתה תכין את השבת טוב, אתה תהנה שהיא מגיעה ואתה תצטער שהיא הולכת. אתה לא תכין אותה טוב, אתה תצטער שהיא מגיעה ואתה תשמח שהיא הולכת. השאלה מה אתה עושה? השאלה איך אתה מתכונן? ויקהל משה את כל הדת בני ישראל, בהקהל נאמרה השבת. והשבת היא בעצמה מקהילה את עם ישראל. השבת היא המאחדת והמחברת, החיבור האמיתי. רבותיי, איזה בית יש לבן אדם שאין לו בבית אנשים ששומרים תורה ומצוות, שלא שומרים שבת. הוא יושב בבית, הוא אוכל סנדוויץ'. יום שישי, ליל שבת אתה אוכל סנדוויץ'? כן, מה דוד שאני אוכל? בביתה הכל רגיל. לא נרות, לא פלטה, לא ריח של חמין, לא סולת ולא בלולה. בדיוק כמו הקינות שאנחנו אומרים. אתה בא לבית, אומר ריבונו של העולם, הטלוויזיה דלוקה, הוא רואה סרט בערבית, הוא עם פיג'מה. אשתו זרוקה בצד השני עם סורגת, סבתא סורגת. הילד שלו הלך לכדורסל, הבת הלכה לחבר. זה הלך לקונצרט. בית ריק, אווירה דיכאון, שממה. אתה בא לבית של בני תורה, בא לבית של תורה ויראת שמיים, אתה רואה את כל המשפחה מאוחדת מסביב לשולחן, אתה רואה את כולם אוכלים, אתה רואה את כל אחד, זורק את הכרס על השולחן. בואי נ... אתם יודעים כמה אוכלים בשבת? רש"י אומר, מה זה נשמה יתרה? נשמה, אתם יודעים, פעם באו איזה שתי חברים בשבת, היו עם סיגריה. עבר לי אדם רב, אמרו לו, כבוד הרב, תגיד, שמענו, יש נשמה יתרה. בשבת, כבודו, מה אומר? נשמה יתרה, גם לנו יש. אמר להם, אצלכם הנשמה כל השבוע היא יתרה לגמרי. מיותר לתת לכם נשמה בכלל, אתה רוצה נשמה? אוי ואבוי, הוא רוצה נשמה יתרה, למה? אומר רש"י, נשמה יתרה, למה ניתנה בשבת? לאכילה ולשתייה יתרה. אתם ראיתם כמה אוכלים בשבת? בוא ניתן לך ביום ראשון על הבוקר לאכול חמין, נראה אותך. אתה מת. קח את זה, מה, אתה תפוק על הבוקר? תראה אנשים על הבוקר בשבת, כל אחד מחזיק לעבודה, מזלג בימינו, סכין בשמאלו, וואלה, מישהו מתקרב, הוא פה. בואי נתן לאכול, תופס את החלה, פאק! שוחט אותה בלי ברכה. בום, בום. בליל שבת, עם אחריים, אתה רואה אנשים, בואי נה. אנשים יושבים, אני אמרתי, בליל שבת יושבים? זה המרחק. הוא לא מפסיק לאכול עד שהבטן מגיעה לפה. הגיע, וואו. עושה איזה ניור אחד, ויאללה, אפשר לעבור לנגל הבא. מדהים. יש אנשים תורה, כפתור שלהם פה עושה ככה, מסכן. פתאום אתה שומע, אף כפתור. אתה יודע, זה, וואלה, הנשמה יתרה שלו רצינית מאוד. הוא קיבל נשמה יתרה דאבל, טורבו, זה. אוכל!
אנשים אוכלים ועוברים מהסלטים לדגים, מהדגים לבורקס, מהבורקס לבשר, מהבשר לעופות, מהעופות לעוגות, מהעוגות לפיצוחים, וכמה שתייה, והם שותים ושמחים. איפה יש למישהו כזה לילה? שרים ביחד כל המשפחה המאוחדת. מתי הם נפגשים? כשמישהו מת או שיש יום הולדת? רבותיי, לנו יש את זה כל שבוע, האיחוד המשפחתי הזה. רבותיי, אתם לא מבינים איזה גיבוש זה. זה גיבוש משפחתי קבוע, שבוע בשבוע. הילד הקטן יש לו להביע את שלו. הוא יושב, כן, תגיד דברי תורה, וכולם מקשיבים לו. הוא אומר לי, שימו איזה רבי, גנת. ואתה כל כך מתפעל ואתה שומע את הילד. ועכשיו זה יגיד וזה יגיד. בוא נשיר ביחד וכולם שרים. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, אין לזה שני. אין לזה שני. אין בעולם משהו שמאחד אותנו ויקהל, ויקהל. מה מקהיל אותנו? מה מחבר בינינו? אין בעולם דבר שמאחד אותנו כמו השבת. שבת, שלום. השבת מביאה שלום לעולם. לא סתם נקרא שבת שלום. איזה מין מילה זאת? דרך שהייתי אומר לך, ראשון שלום. שלישי שלום, אח שלי. תגיד לי, מה אתה חולה נפש? מה זה? מה זה שם של עיתון? שלישי שלום? כולם, המילה שבת שלום נתפסת כולם יפה מאוד. שבת שלום זה בול. מה זה? השלמות של העולם. זו שמביאה שלמות לעולם זוהי השבת. מי שבונה את השלום בבית זה השבת. המדרש אומר, שני מלאכי שרת מלווים לו לאדם, בליל שבת, בצאתו מבית הכנסת. אחד טוב ואחד רע. אח שלי, שני מלאכיו, מלאכים הולכים איתך, ואתה שר, שלום עליכם ומלאכי, מלאכים הגיעו. חבר שלי, שתי מלאכים. אחד טוב ואחד רע, אם מצאו את הבית שיש לו מיטה מוצעת, שולחן ארוך, נרות דולקים, הכל יפה, מלאך טוב אומר, יהי רצון, שתהה לשבת אחרת כן. זאת אומרת שגם שבת הבא יהיה כך, מלאך רע עונה אמן בעל כורחו, אין לו ברירה, עונה אמן. אבל חס ושלום, להיפך, באו מצאו את כל הבית, חרבו דרבו, הכל הפוך, בלגן, צעקות, מזלגות עפים באוויר, וואו! אומר המלאך רע, יהי רצון גם שבת אחרת, כן, מלאך טוב עונה אמן בעל כורחו. השבת זה מקור השפע. ממנה אני יונק לכל השבוע, שיטה יומין ינקין מינה, כמו שדיברנו בשבוע שעבר. שבת היא מקור השלום. לא סתם, הבן איש חי עליו השלום כותב, שימו לב, תבדקו את זה בבית ותראו כמה זה אמיתי, כל יום שישי, איך שהשבת מתקרבת, מתחיל להיות מתח בין בני זוג, משהו לא נתפס. אומר הבן איש חי, תקשיב טוב, אל תקשיב בחיים שלך ליצר הרע הזה שמנסה להכניס בבית מתח ביום שישי, אשתך מדליקה אותך, זה לא היא. הוא אומר, תדע, זה לא היא. עומד מאחרי השטן ומנסה להדליק אותך. תדע לך, היא לא אשמה, הוא רוצה להרוס לך את השבת כדי שהמלאך הזה יבוא, ידפוק לך את כל הבית. תקשיב טוב, אל תשים לב, זה לא היא. תאר לך שאני עומד מאחורי, בא מישהו עומד מאחורי אשתך ודוחף אותה עליך. מה את פגרת? מה את עושה? מה את טומטמת? מה את עפה עליי? תראה איזה טנקת, מה את משוגעת? יש שמה? לא? עובר שתי דקות? בואי נה, אני פוצץ אותך, את שגיע אותי, אתה... מה את עושה? אתה עשיתי טעויות, אה? חברים, זה לא היא. יש שמה שדחפו אותה עליך? הוא רוצה שבליל שבת יהיה בלגן. יש בתים שאני שמעתי מנשים שאמרו לי, הרב, ליל שבת זה היום, סליחו לי שאני אומר את זה, זה מפחיד אותי להגיד, שאני הכי שונא בשבוע. שבת נהפך לסיוט. ואני שואל למה? הרב, כל שבת ריב. כל שבת שמתחיל בבלגן ונגמר בבלגן. אתם יודעים למה? כי שבת שעברה מלאך רע אמר אמן לשבוע הבא, אמר יהיה ככה והוא ענה אמן. הגמרא מספרת על רבי מאיר בעל הנס, תקשיבו טוב. אומרת הגמרא, רבי מאיר בעל הנס, היה נותן דרשה בליל שבת. רבי מאיר היה ידוע, היה נותן שליש במקרא, שליש במשנה, שליש באגדה, שליש בהלכה. היה מחלק את הדרשה שלו. אומרת הגמרא, תקשיבו טוב. הייתה אישה אחת שהייתה באה על הדרשה שלו כל ליל שבת. כל ליל שבת. בא, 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 והבעל שלה מחכה בבית, והוא לא היה כזה דתי. לא אוהב שאשתו הולכת לשמוע שיעורים של רבנים, של דתיים. ועכשיו הוא מחכה לה שהיא תגיע. ואלה זאת לא באה. מחכה, היא לא באה. איך שהיא באה? איפה הלכת? אני אשבור לך את הפרצוף, את תגיע אותי, בפה. בשבוע הבא אם תלכי לבוא בוא אלה. עוד פעם שבוע הבא. עוד פעם הלכה. עוד פעם. פעם שלישית אמר לה, תקשיבי טוב. עיף אותה מהבית, את לא חוזרת הביתה, אני מתגרש ממך. אם לא, שתלכי
ותרקי בפרצוף של רבי מאיר בעל הנס. איך לעזאזל אתה ואבא שלך ביחד? אני רק בפרצוף של רבי מאיר בעל הנס, זה משוגע? איך? רבי מאיר בעל הנס שמע את הסיפור הזה. אמר, מה? אישה? ובעלה רבים בגללי? אני אתן לה לירוק לי בפנים. חיפש אותה רשי עוברת ברחוב, אמר לבנים, תלמידים שלו, תקריאו לה. אמר, ביתי, תראי, כואב לי העיניים. ואמרו לי שיש סגולה שמי שאישה תירק לו בתוך העין, זה מרפא. אה, כבוד הרב, אני עירק. מה, את לא רוצה? רוצה שיקרב לי העיניים? בבקשה. אבל אני אעשה את זה. הנה. ירקה לו פעם אחת, יותר טוב, עוד פעם. פעם שנייה, עוד פעם. פעם שלישית אמר לה, עכשיו לכי תגידי לבעלך, לא פעם אחת ירקתי ברבי מאיר, שלוש פעמים, ותחזרי הביתה. אמר רבי מאיר, תורה אמרה שהקדוש ברוך הוא מוכן שהשם שלו ימחק על המים בשביל לשים שלום בין איש לאשתו. אני אלך ואתן לזוג להיות בבלגן בגללי? תגידי לו שלוש פעמים, לא אחד ירקתי לו בפרצוף. תראו כמה רבי מאיר היה נזהר שיש שלום בין איש לאשתו. למה אתה לא תיזהר שיש שלום בינך לבין אשתך? בליל שבת, בכלל בכל השבוע, והשבת הרי מושכת וכמו מגנט לכל השבוע. אתם יודעים שריב שמתחיל בשבת בר מינן, הוא נגרר. למה? למה תיתן לו את זה? אל תיתן לו את התענוג הזה. לא מקבלים מחלוקות בכל השבוע וכל וחומר לא בליל שבת. ולא בערב שבת. חברים יקרים, אנחנו צריכים לדעת, אותו רבי מאיר בעל הנס, מה מספרת? ששמע רבי מאיר בעל הנס, יש איזה בית אחד, זוג אחד, כל שבת רבים, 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 חרבו דרבו כל הבית. אמר רבי מאיר בעל הנס, אני צריך לטפל בבית הזה. תקשיבו טוב. רבים, אתם יודעים, אנחנו, מה, הצבנה אותי? אני פעם אמרתי למישהו, הצבנה אותך, אמרו, כן, פוצץ אותנו, אמרתי לו, אם אני הייתי בבית, היית צועק עליה גם על ידי? לא, חסו שלום. אמרתי לו, למה, מה, אם היא מצבנת, תרד עליה גם על ידי. הרב ילך, אני אתחרע עליה. אמרתי לו, ותגיד לי שהקדוש ברוך הוא נמצא בבית, והוא רואה, לא אני, ממנו אתה לא מתבייש לעשות את זה? מה, אני פחות ממנו? אני יותר ממנו חס ושלום? אתה משוגע? מה אתה עושה? מה אתה עושה? תבין. רבי מאיר בעל הנס זופק בדלת. מי זה? אללה. כולה. אשתי. פתאום יהיה אשתי. מאמי. מאמי. היא לא שמעה את המילה הזאת מעולם. תכיני, בואי בואי, רבנו בכבוד. רבי מאיר בעל הנס בא יושב. אני יכול לאכול איתכם? רב, אתה יכול? איזה שמחה. ישב איתם, אכל איתם, שר איתם, דברי תורה. הם לא רבו באותו שבת. שבת הבאה, רבי מאיר, הם כבר פחדו לריב, שאולי יבוא עוד פעם. כבוד הרב, עוד פעם? מה, אני מפריע? חס ושלום, בכבוד. ישב אכל איתם. פעם שנייה, שירים, זה, שקט. שבת שלישית. שתהיה תצעקי, רבי מאיר, אסור לריב, רבי מאיר. כבוד הרב, הרב בא עוד פעם. אני מפריע, חס ושלום, הרב, הרב יישב. ויש כיסא לרבי מאיר. אומרת הגמרא, שמע רבי מאיר, שמעו הבעל והאישה, בת קול של אותו שטן שנמצא בבית שאמר ויילה לאי גברה דאפקה רבי מאיר מביתה. תקשיבו טוב. אוי לו לאותו מלאך שרבי מאיר הוציא אותו מהבית שלו. תראו הוא קורא לזה ביתה, בית שלו. נעל. מה בית שלך? זה בית שלנו. זה כבר נהיה בית שלו. הוא כבר אורח קבוע נהיה בעל הבית. רבי מאיר שלוש פעמים חזקה העיף אותו. אמר להם עכשיו שבת הבאה תאכלו לבד, אני לא בא. כבר לא יהיה פה ריבים בבית הזה. רבותיי ותשקע האש, נגמר. שבת, המקור של השלום, שאדם בר מינן חולה בשבת, לא אומרים לחולה בשבת רפואה שלמה, אומרים שבתי מלזעוק ורפואה קרובה לבוא.
אמר אחד מגדולי האדמו"רים, דע לך, שבת היא מלזעוק, אם השבת לא תזעק עליך אצל הקדוש ברוך הוא שאתה מחלל אותה, רפואה קרובה לבוא. אבל אם השבת תזעק עליך, רחת עליך, דיר בלק, שבת לא משחקים, התהפך העולם, מה לא יהיה? שבת לא מחללים, חברים, תכניסו את זה לראש שלכם, שבת התהפך העולם, אני מת, ידריכו לי על הגרון, לא מחלל שבת. ויש אנשים חושבים שלחלל שבת זה להדליק אש. אני רוצה להגיד לכם משהו יותר, זה פה כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אני רוצה להגיד לכם משהו הרבה יותר גרוע. יש, המלאכה היחידה בעולם שיש בהלכות שבת, שיש 39 מלאכות, שזה למדת, שחזל למדו את זה בכלל במסכת שבת מהפסוק, אלה הדברים אשר דיבר משה לכל ישראל. אלה בגימטריה 36 אומרת הגמרא, דברים. כמה דברים זה, הכי פחות דברים, כמה זה? 2, 38. הדברים עוד, היי, 39 מלאכות נאמרו בשבת. נלמדו מהמשכן. אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, 39 מלאכות, נכון? יופי. אומרים חז"ל, רבותיי, 39 מלאכות יש בשבת. אחד מהם זה הבערה, אבל יש תוכן, ויש לש, ויש מעבד, ויש ממחק, ויש שוחט. יש מלא מלאכות בשבת, 39 מלאכות. מלאכת הבערה, שזה אש, רבותיי, זה המלאכה היחידה שיש מחלוקת בגמרא, אם בכלל יש עליה חיוב סקילה. זה המלאכה היחידה. למה יצאה, שואלת הגמרא, והלא הבערה בכלל כל המלאכות הייתה, ולמה יצאה, בואו נמצא את הגמרא, הרי הבערה הייתה בכלל כל המלאכות, ראיתם פעם בתורה כתוב, לא תשחטו ביום השבת, לא תעשו תחינה ביום שבת, ראיתם פעם, אל תעשה בשבת מלאכת לש, אל תחבסו ביום השבת, לא ראיתם שום מלאכה חוץ מהבערה, למה? למה יצאה מלאכת הבערה פתאום בכלל כל המלאכות? התורה אמרה, לא תעשו כל מלאכה. מה זה כל מלאכה? כל ה-39 מלאכות שהיו במשכן. למה פתאום מלאכת הבערה יצאה? אומרת הגמרא, מחלוקת. דעה אחת אומרת, הבערה ללאו יצאת. מה זה ללאו יצאת? הבערה, להגיד לך, היא המלאכה היחידה מתוך ה-39, יש לה רק לאו, ואין עליה קראת, ואין עליה סקילה. זאת אומרת שזו המלאכה היחידה שהיא הכי פחותה מכל המלאכות. אם אדם מחבס, או מבשל, אדם מחבס, מבשל, או מבעיר אש, המביא רש פחות חמור, לפי הדעה הזאת. דעה שנייה, הבערה לחלק יצאת על כל אב ואב בפני עצמו. שאם עשה כל אב ואב בפני עצמו, על כל אחד משלם. אבל רבותיי, בואו ונראה. ואנשים נזהרים מהבערה, אוי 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 אוי, אבל מה? הוא מחבש בשבת, הוא מדליק את האור. הוא עושה מלאכות שעשו, הוא מסדר את הגינה. הוא מטטא עם הבטטא דשא. מה יש בזה? מה יש בזה? זה אסור בשבת? הלו, אתה משווה גומות בשבת? אתה מסקל אבנים? אתה יודע כמה מלאכות אתה עושה? של זורע, הוא משקה ממטרות בשבת? מה יש בזה? מה, כולה פדחתי את הברת? מה עשיתי? מה עשית? השקיה בשבת, זה זורע, חמוד שלי. הוא לוקח את המספרים, מתחיל לסדר לי את הגינה. הלו, הוא משחק באייפון בשבת. הוא מדליק טלוויזיה בשבת. אלו, אתה מחלל שבת ומחזיק יד עוברי עבירה שמחללים שבת באולפן שאתה רואה אותם. אנשים אומרים, טוב, אני אשאיר טלוויזיה מיום שישי. אלו, אתה נהנה ממלאכת חילול שבת. אתה נהנה ממלאכת חילול שבת באולפן מחללים שבת, גם אם תשאר דלוקה, חוץ מזילותא דשבת, שזלזול בשבת, ועובדין דרך, ומה לא? מה אם נמנע ממעשה שבת? אני שואל אותך שאלה, אתה בא לבן אדם הביתה, אתה עושה אצלו, אתה בא אליו לשבת, הוא מבשל לך עכשיו אוכל על האש ונותן לך לאכול, אתה אוכל? למה אני לא אוכל? מה הבעיה? הוא בישל! מלאכה שנעשתה בשבת אסורה בהנאה. אסור ליהנות ממלאכת שבת. רבותיי, נורא והיום. כמה אדם צריך להבין ששבת זה בשבילך. כי קודש היא לכם, זה בשבילכם. מקור האנרגיה, מקור השפע, לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. כאן בשבת, רבותיי, האדם מתחבר אל עצמו. יש לך זמן פעם בשבוע להתחבר לעצמך, לשטקר האמיתי שלך. כל השבוע אני עסוק ב700,000 דברים בשבת, אין להתעסק בכלום. רק אני עם עצמי, רק אני עם בני ביתי, יש לי זמן לחשוב. יש לי זמן להיות הרבה יותר מיושב בדעתי. אני יכול לשבת, אני יכול לאכול, אני יכול לשתות, אני יכול לדבר, אני יכול ללמוד. אני הולך לתפילות, אני נהנה מתפילה, אני חוזר מתפילה, אני פוגש חברים. יש, רבותיי, זה עולם אחר לגמרי.
מה יש לאדם בלי תורה, בלי שבת? לנסוע עם האוטו לפה ולנסוע עם האוטו לשם, במסיבה כזאת, בר מינן, במסיבה אחרת. רבותיי, רוב התאונות במשך השבוע קורות בשבת. מה הטענה שלהם? למה זה קורה בשבת? מה פתאום? זה לא בגלל חילול שבת. מה אתה? השתגעת? מנית לדוס? מה ההסבר שלהם? יש הרבה אנשים בכביש, כי כולם בחופש, אז ממילא זה יוצר תאונות. תגידו לי רבותיי, וביום העצמאות כולם לא בחופש? אין תאונות כמו בשבתות. לא, בליל שבת שותים הרבה. תגיד לי, יש מלא לילות אחרים ששותים הרבה, ואני לא רואה כאלה דברים. חורבנות הכי גדולים. למה? צריכים רבותיי להבין, שבת קודש, כי קודש היא לכם. התורה נתנה לנו מתנה שמחזיקה את העולם. שבת רבותיי נשמחה למלאכת המשכן. שבת. כל הלימודים של מלאכות שבת נלמדו מהמשכן. והקהל משה את כל הדת מישראל אלה, יש דברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה. דע לך, המשכן חרב היום בעוונות הרבים. אין משכן. אין בית מקדש. כמה היינו רוצים עכשיו, אני שואל אותך שאלה, כמה היית מוכן לשלם עכשיו שבית מקדש יהיה בנוי לעמוד לתת תפילה של 5 דקות ולצאת? אנשים הם מוכנים לשלם את כל עונם. אח שלי, יש גמרא, שהגמרא אומרת שכשחרב בית המקדש, אז שתי תנאים, אני לא זוכר מי זה היה שם, עמדו ואחד בכה, אמר, איי, מי ייתן לנו תמורתו? אז הוא אמר לו, יש לנו כנגדם. יש לנו כנגדם. התורה והחסד. חסד חפצתי ולא זבח. זה על חסדים. ודבר שני, על בני אלי נאמר, שלא יחופר להם האבון הזה עד אם ימותון. אבל מה? בחסד ואמת. בזבח לא מתכפר, אבל בתורה מתכפר. אז יש לנו תורה כנגד הקורבנות. אבל רבותיי, יש לנו יום, שהיום הזה הוא כמו מקדש, הוא כמו משכן. ואני אומר פשוט, ראיה פשוטה, שבת. ויקל משה את כל הדת בני ישראל, ואומר עליהם את דברי שצבא השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה. הזהיר אותם, אומר רשי, תקראו את שמו מה רשי אומר. ששת ימים הקדים להם אזהרת שבת לציווי מלאכת המשכן לומר שאינו דוחה את השבת. תגידו לי רבותיי, מי יותר גדול? השבת או המשכן? אם המשכן יותר גדול, שידחה את השבת. מי נדחה מפני מי? קטון מפני גדל? קטן מפני גדול או גדול מפני קטן? ודאי שקטן נדחה מפני גדול. המלאכת המשכן נדחתה מפני השבת. השבת יותר גדולה מהמשכן. רבותיי, השבת, המשכן נותן שפע לעולם. המשכן נותן לעולם ברכה. המשכן נותן לעולם בריאות, חסד. אין סוף טוב. והשבת, רבותיי, היא מקור השפע בדיוק ויותר ויותר. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדשהו, ברכו במן וקידשו במן. ברכה כפולה, שתי לחם, לחם משנה ביום שבת. הברכה היא כפולה, ומכאן רבותיי זה שפע לכל ימי השבוע. ואדם שפוגע בשבת, רבותיי, פוגע, יורה לעצמו ברגליים. אתה חושב שאתה עובד בשבת, אתה מרוויח, אתה פוגע לעצמך ברגליים. שאלו לך מיליונים, אתה לא זז, לא נוקף אצבע. אני לא מדבר עד על העולם הבא, אני מדבר על העולם הזה. על החורבן שאתה עושה לעצמך. ויקהל משה את כל הדת בני ישראל. כולם, כולל כולם. תבין, אח שלי, שאתה תשמור שבת, אז יותר מששמרה שבת על ישראל, שמרו ישראל שבת, שמרה שבת על ישראל. שאתה שומר את השבת, אתה שומר על החיים שלך, על חיי ילדיך. אתה שומר לעצמך את הזכות להיות בן העולם הבא. כל המשמר את השבת, נותנים לו נחלה בלי מצרים. נותנים לו נחלה בלי מצרים, שלמה באכלתיך נחליית נחלת יעקב אביך, כפי השם דיבר. שפע אין סופי, נחלה ללא מצרים. אתה בשבת אוכל לכבוד שבת. כל מה שאתה עושה לכבוד שבת זה הכל רפואה, זה הכל שפע, זה הכל טוב. רבותיי, כמה אנחנו חייבים לקדוש ברוך הוא על המתנה הגדולה הזו שקיבלנו. הגמרא אומרת שכשהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, בזעת, כתוב שם, קוץ בדרדר תצמיח לך, הוא קילל אותו, שהאדמה קוץ בדרדר תצמיח. מה הבין אדם הראשון? אני מהיום הולך לאכול קוצים ודרדרים. התחיל אדם לפקוד, זלגו עיניו דמעות. כך הגמרא אומר, מסכת סנהדרין. זלגו עיניו דמעות. אמר, ריבונו של עולם, אני וחמורי נאכל באבוס אחד. רבותיי, אדם הראשון בוכה לרדת לדרגה של חמור. אדם שלא שומר שבת יורד לדרגה של חמור. הלו, אפילו לחמור יש שבת. התורה ציוותה למען ינוח שורך וחמורך ועבדך ועמתך כמוך. אסור לתת לחמור שלי לעבוד בשבת. ודאי שלא, כי אני לא עובד. לא, אסור להזכיר אותו לגוי שיעבוד איתו בשבת, כי אתה מצווה שביתת מלמדך בשבת. אדם הראשון, רבותיי, זולגים בעיניו דמעות וריבונו שלו, אבל אם החמורי נאכל באבוס אחד, מה אתה נותן לי? אמר לו, טוב, בזעת אפיך תאכל לחם.
אתה לא תאכל כמו החמור. אתה תצטרך לטחון ולעבוד ולהשתעבד לאדמה כדי להגיע ללחם, לתוצר מוגמר, שזה בעלי החיים, הם לא בדרגה הזאת, קצת יותר גבוה. אבל אני וחמורי נאכל באבוס אחד, אני שואל. אני אגיע לדרגה של חמור, חמור עבודה לעבוד יום יום, יום יום, בלי הפסקה. מה זה? איפה השלווה, איפה השקט? לנסוע בשבת, לטייל, גם זה עבודה, גם זה חורבן. איפה השקט, השלווה של הבית שלך? איפה האיחוד המשפחה? איפה זה? רבותיי, זה, אין את זה, זה חורבן. אני וחמורי נאכל באבוס אחד. זה הגובה שלי, גובה של חמור. בעלי חיים התורה ציוותה אותנו על שביתתם בשבת. אסור לאדם לשים מסוי על בהמתו בשבת. אסור לאדם לתת לה, כמו שאמרנו לגוי, יש גמרא, מספרת על רבי יוחנן בן תורתא. מי זה רבי יוחנן בן תורתא? למה קראו לו רבי יוחנן בן תורתא? רבי יוחנן בן תורתא, רבי יוחנן בן השור. מה? מה אבא שלך היה שור? מה זה? אומרת הגמרא, כן, הוא קרא לעצמו בן תורתא, אני הבן של השור, השור ילד אותי. מה השור ילד אותך? השור הזה הביא אותי לחיים חדשים. מה זה היה רבי יוחנן בן תורתא? מה הוא עשה? הוא קנה שור. הוא קנה שור. מאחד התנאים קנה ממנו שור. טוב? השור הזה היה עד היום של מי? של הרב. אצל הרב הוא עבד ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת הוא נח. כל שבת ככה, כל שבוע ככה. קנה אותו הגוי, עובד איתו, הלך לשור. הרב אמר לו, תשמע, זה שור מצוין. מגיע השבת, יאללה. השור מסתכל עליו, מה אתה מסתול? שבתון, נשמה. יש חוק עבודה ומנוחה. אתה מתום טומטם. יו! דופק עליו. כלום, לא נע ולא זע. מה שהוא עושה, לא קורה שום דבר. טוב, אמר, אולי לא יודע מה קרה לו. שבת הבאה, אותו סיפור. הלך לרב ואמר לו, תשמע, אתה מכרת לי שור מקולקל. משהו פה דפוק. מה יש לשור הזה? תגיד לי. מה יש לשור הזה? אמר לו, וואו, שכחתי. מה שכחת? שכחתי. מה שכחת? תכנת אותו? מה זה עובד עם USB? באיזה השור? מה שכחת? שכחתי לדבר איתו. אני אשוגע, אם זה דתיים האלה משונים, מדברים עם שברים, אתה ויטרינר. טוב, חכה, אני בא. בא לשם, רבותיי, השור עובץ. הרב בא, שם את היד באוזן, לחש לו כמה מילים. השור קם, ישר לבוא לעבוד. וואלה, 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 לא לוקח את השור. וואלה, אתם מחשפים אתם. וואלה, מה עשית שם? וואלה, תגיד לי מה אמרת לו, וואלה, אם לא, אני מחזיר לך את השור, תביא את הכסף. אמר לו, אני אגיד לך מה אמרתי לו. אני אמרתי לשור, תקשיב טוב, שורי, אתה שור נאמן. אתה שור נפלא. כשהיית בידי ואני יהודי, הייתי מצווה על שמירת השבת, ולכן שבתת אצלי. רציתי לומר לך, אתה עכשיו הלכת להיות שור של חמור. האדון שלך זה גוי, חמור. הוא לא מצווה על שבת. ואתה חייב לעבוד אצלו בשבת, תקשיב לי, תתחיל לעבוד. אז הוא קם. אמר לו, זה מה שאמרת לו? וואלה, אתה בטוח? אמר לו, כן. וואלה אישי. וואלה. אתה בטוח? אמר לו, כן. אני רוצה לראות שיקרה שבת הבאה. אותה שבת הבאה, קם, רגיל. עמד אותו גוי ואמר, ריבונו של עולם, מה, אני יותר גרוע משור? שור מבין מה זה שבת, אני לא מבין מה זה שבת. שור מבין מה זה שבת, בעל חיים, מבין מה זה שבת, אני לא מבין מה זה שבת. רבותיי, הלך אותו גוי והתגייר ושמר שבת ונעשה רבי יוחנן בן תורתא, רבי יוחנן בן השור. רבותיי, אולי אדם ישאל את עצמו, שור יודע מה זה שבת. אני לא יודע מה זה שבת. אני לא אתכונן לשבת. אני לא אתלבש בשבת כמו יהודי. למה אתה בא לבית כנסת בשבת עם חולצת טריקו, עם גולגולת, עם ארבע עצמות, אח שלי? מה זה, זה רמז למה? לרמז לרשעים הנידונים בגיהנום גם בשבת? למה החולצה הזאת בשבת? למה חולצה אדומה, חולצה ירוקה, חולצה סגולה, חולצה... הלו, חולצה לבנה, מה הבעיה? אחד אמר לי, לא, חולצה לבנה, עזוב, זה לא יפה. הייתי בא פעם בבית משפט, לא האמנתי, חשבתי, אני רואה כולם דוסים. בסוף אני רואה זה כולם עורכי דין, עם חולצה לבנה. חליפה שחורה, היה חסרן רק מקבעת וזקן וזהו, זה כולם רבנים. אבל אני מסתכל, אני רואה חליפה שחורה, חולצה לבנה, בלי ראש, אפילו הכיפה.
עורכי דין הולכים עם חולצה לבנה. תגיד לי, אמרתי למישהו, אמרתי לו, אתה אומר, זה לא יפה, תגיד לי, כשתתחתן, תבוא לחתונה עם ג'ינס וטריקו, אני הרב, מה קרה לך, אתה עושה צחוק? אמרתי, לך תבוא. אמרתי, חליפה, חולצה. אמרתי לו, למה? חתן! אם תבוא עם טריקו, אתה לא חתן, אתה חסן, מלך מרוקו, אתה מדרוב. מי יבוא ככה? מתלבש כמו בן אדם. למה לא תלבש בשבת בגדים של יהודי, ריבונו של עולם? הנה, כל השבוע אני נראה כמו, אני לא יודע מה, שבת? מה קרה? זה לא... רבותיי, יש אנשים טועים. כתוב בהלכה שיש אנשים, מה, הוא לא מרגיש טוב, הוא בבית, או שהוא לא יוצא מהבית השבת, הוא לא יכול לצאת, לא יודע מה יש לו, אז הוא נשאר עם פיג'מה כל השבת. יש נשים, היא לא יוצאת מהבית, אז היא נשארת, לא יודע מה, עם הסמרטוט של סבתא של סבתא שלה בשבת, נראית כמו לחלוחית. כולם דרו במיש כף רגל עד ראש. לא לובשים בגדים לכבוד הרועים, אלא לכבוד השבת. אני מתלבש יפה גם אם אני בתוך הבית, כי זה כבוד השבת. אני מכבד את האורח שבא אליי הביתה. רבותיי, בא אלינו האורחת הכי גדולה בעולם. כיבד אותה המלך מלכו של עולם, והיא מביא אותך, אותה אליך לתוך הביתה. להניח ברכה אל ביתך. איך יכול להיות, רבותיי, שאני לא אקבל אותה במלוא האדר והעוד? במלוא הכבוד הראוי לה? אתה מכבד את השבת? היא מכבדת אותך חזרה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם שאין לי ספק אחד למיליון. שיש מלא מלא מלא, אבל מלא, וזה מלא וזה בטונות, אנשים שנמצאים בדרך בנסיעה, הם צריכים להיהרג, והשבת באה לקדוש ברוך הוא אומרת לו, לא, לא ריבונו של העולם, הוא שומר עליי, שמור עליו, ואתה לא יודע אפילו שהיית צריך למות, אין לי ספק אחד למיליון, זה חפץ חיים מפורש כותב את זה, אין שמירה מעולה כשמירת השבת, אתה שומר על השבת, זה מידה כנגד, אני שומרת עליך, זה ביטוח אמיתי, איך יכול להיות רבותיי שבן אדם יש לו כזה דבר גדול בתוך הבית שלו מגיע? בואי נע, מה מבקשים ממך? מה ביקשו כבר ממך? לא לעבוד. לא ראיתי דבר כזה. אומרים בן אדם, תשמע, אל תעבוד. לא, אני רוצה לעבוד. זה משוגע זה. בואי נע, אל תעבוד. לא, אני רוצה לעבוד. הכל אנטי. תאכל. לא רוצה לאכול. אל תאכל. אני חייב לאכול. הכל כזה משוגע. אל תאכל חזיר. אני אוכל חזיר. מצווה לאכול חזיר. לא רוצה לאכול חזיר. מה שתגיד לו הכל אפור. לא יאומן כי יסופר. אני אומר לכם רבותיי, אם בתורה היה כתוב שאסור לעשות זקן, כל הדור הזה הולכים לחשוב עם זקן. אסור להתגלח עם תער, הוא מתגלח דווקא עם תער. למה כתוב בתורה אסור? לא נעזוב אותי, אני דווקא. הוא יחפש תער, הוא ילטש תער, הוא יהיה כל הדברים, הוא יעשה מה שאסור. למה? יש על זה צרה. אנחנו מחפשים דווקא את הדרך האסורה. באתי למישהו, אמרתי לו, אדוני, אתה מתגלח? כך, הנה מכונת גילוח. לא, לא, כבוד הרב, אני ג'ילט. אתה ג'ילט, יש למעלה מחלקת ג'ילח שלי. אתה יודע מה כתוב בזוהר הקדוש? מי שמתגלח בתער. אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, מה עונשו? אומר הזוהר הקדוש, פרות חורשות את פרצופו. כך אומר הזוהר הקדוש. אדוני, משוגע, תקדם מכונת גילוח. מה ההבדל? זה מנקה וזה מנקה. אפילו שמכונת גילוח גם יש בעיות הלכתיות לא פשוטות. אנשים רבותיי, בשעת נפש, הולך, מורח את הפנים שלו במשחה, כמו גוי, בואי נע, כל שערה ושערה חמישה לוין, אתה השתגעת, מה אתה עושה? מה אתה עושה לעצמך, תגיד לי? אתה מוכן להיכנס לגיהנום בשביל שטות כזאת? מה הקשקוש הזה? מה זה יצר רע כבר יש בזה? מאלה רבותיי, נבין מדברים שיש בהם יצר רע גדול, תשמע, הוא לא מחזיק, נו, בואי נע, מה השטות הזאת, אבל למה? למה דברים כאלה פשוטים, למה? אני אומר, היום בן אדם יש לו בתוך האוטו מכשיר רדיו. יש לך כפתורים, אח שלי, למה אתה שומע זבל? אתה יכול לשמוע שידורים של תורה. יש לך דיסקים לשמוע בדרך, יש לך שירים קדושים וטהורים. למה אתה שומע נשים שרות? למה אתה שומע שירי אגבים, שירי אהבה? אח שלי, אתה תלכה על זה? למה? למה אתה צריך את זה? זה מציל אותך. רבותיי, שבת זה הצלה, שמירת תורה זה הצלה, זה מתנה בשבילך, אתה לא עושה טובה לאף אחד. איך אתה רוצה שהבן שלך יגדל? איך אתה רוצה שהבנים שלך, הילדים שלך יגדלו? איזה פס הזה לראות ילדים בשבת רצים, באים, נכנסים הביתה, בלי תורה, בלי כלום, בלי חולצה, בלי כיפה, בלי כלום, שער ארוך, עגיל, לא יודעים מה זה בית כנסת. איזה בושה! כמה כיף לו לאותו אבא שהולך ככה. אתה הולך בבני ברק, אתה רואה בן אדם, הוא יש לו שש פה, שש פה. הוא באמצע. היה פעם מישהו בבני ברק, הוא עלה לאוטובוס,
אז אשתו עלתה עם 12 ילדים. אז אשתו עלתה והילדים, ככה איתה, היא עלתה. אומר לו הנהג, תגיד, אם אתה לא מתבייש? מה זה? כל הילדים אתה שם על אשתך. חלק חצי, אתה חצי. אמר לו, זה מה שעשיתי, 12 זה אשתי לקחה. עכשיו 12 אחרים מאחוריי. מה אתה עכשיו, אנחנו מגדלים איגואנות? אנחנו מגדלים ילדים. עכשיו אנשים, אתה בא אליו הביתה, יש לו ילד, חדר עם איגואנה, חדר עם נחש, חדר עם ברווז, חדר עם לא יודע מה. זה כלב פקינז. רבותיי, לא יאומן כי סופר. הלכתי פעם עם אשתי בלילה לטייל בפארק לעשות סיבוב. אישה אחת באה עם 5 כלבים. יא ולדים, יא ולדים. וכולם אותו דבר. אתם יודעים, זה הכלבים האלה, כמו פודילים, אבל הגבוהים האלה, הוא מגולח. כל תספורת כזאת, זה לפחות איזה 800-900 שקל. זה תספורת של הסוסייטים. אתה יודע, כזה, כזה וואר כזה, כלב כזה, כזה, כאילו, כזה, פצצה כזה. כלב עם נעליים, כלב עם גרביים, כלב עם עודן. מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, 5 כלבים, היא מכניסה אותם לאוטו, אמרתי, בוא נראה איך היא מכניסה אותם לאוטו. פותחת דלתות, מוקי, פוקי, קוקי, לוקי, טוטי. מכנסים, יושבים, שם עליהם חגורת בטיחות. לא יאמר כי סופה. אתם יודעים מה, נראה לי שהיה יותר טוב שתשים את הכלב לנהוג, תשב לידו. לא יאומן, לא יאומן מה שנעשה איתנו, מה הולך עם אנשים. אנחנו מגדלים בני אדם, הם רצים עם הכלבים. אני אומר תמיד, רבותיי, מי שעובד את הקדוש ברוך הוא, הוא עבד של אחד, הוא לא עבד של אף אחד. פעם, אני אומר לכם, הייתי הולך בבוקר, אני יורד לבית הכנסת, הלכתי להתפלל בעינץ החמה. 4:30 לפנות בוקר, אני יוצא. אתה הולך לבית הכנסת, איזה אוויר, איזה הרגשה, אתה הולך להתפלל. אני רואה אחד, יורד מהבית, רץ עם הכלב שלו. אמרתי, ישתבח שם הולד. אני רץ, והם רצים. אני רץ להתפלל לקדוש ברוך הוא, וזכת זכר הכלב שלו, מוריד אותו לאשר יצר. בואי נה, אני עבד של מלך, וזה עבד של כלב. אשתו. הכלב עושה ככה. מה? שמע, הוא לא יכול יותר, תוריד אותו למטה. תעזבי אותי, מטומטמת, אני רוצה לישון. בוא נהם, הוא עושה לי בסלון, אני זורק אותך למטה מהחלון. הוא לך אלה עזה, את והכלב שלך ביחד. מומו, פעם אחרונה תוריד אותו. הוא יורד? מהמרזב הוא יורד. הוא יורד עם הכלב, מסתובב איתו. נו, תעשה כבר עם הקיוחה. נו. אתה לא מבין מי הוא מדבר. הוא מדבר עם הכלב! נו כבר! מה יש לך? בל צ'קצ'ו! הוא מדבר עם הכלב הדפוק הזה! אני פעם שמעתי רבותיי אישה אחת. תתבייש לך! נמאס לי! מה זה ההתנהגות הזאת? מתי תהיה בן אדם כבר? מה זה? ריבונו של עולם, מי צועקת? מי זה מתנהג אליה ככה? לראות אותה מדברת עם פינצ'ר. מתי תהיה בן אדם? שתבוא אפייה ותעשה אותו בן אדם, יא קוקו. מתי תהיה בן אדם כבר? מה ההתנהגות הזאת? נתתי לך את החיים שלי, נתתי לך. זה ההתנהגות שלך? זה מה שאתה מחזיר לי? או, או, או. קוקו, אנשים קוקו. פעם באה אישה אחת לחנות בוטיק של כלבים, רצתה לקנות בגד לכלב שלה. כל בגד כזה, בגד כזה, בלבלת לו את המוח חצי שעה. לא, תראה, הוא כזה קטן, לא, הוא קצת יותר גדול. לא, תגיד, גברת, מה את מבלבלת את המוח? תביא את הכלב לפה, נמדוד לו והכל. היא אומרת לו, לא, זה הפתעה. פני הדור כפני הכלב. מה לעשות? מה לעשות? כלבים עליך ישראל. קום לגדל ילדים, היא עושה הפתעה לכלב. בטח הכלב עושה, וואה. לזה לא ציפיתי. כזה בגד? וואו. מה זה לכבוד שבת? קונים לכלב בונזו בטעם מעושן. בונזו בטעם זה. תפסיק בבלבל את המוח. די כבר. תן לכלב אוכל כמו פעם. כל נבלה בשדה, בשר בשדה, תפעל הכלב, תשליחו לו אותו, תעזוב אותנו בשקט. כמה אנשים משקיעים בכלבים שלהם? תשקיע בילדים שלך. כל המרץ שלו, את כל הונו ואונו בתוך הכלב. חברים יקרים, מה העניינים איתנו? מה קורה? ואנחנו המשונים. אנשים מנשקים איגואנות.
תראה איך היא נראית. מה איזה נראית? היא נראית כמו דינוזאור. אם הייתה קצת יותר גדולה, בולעת אותך. איזה ייצור מפחיד. רבותיי, אנשים נשקים דינוזאורים, נשקים את הכלב בפה. איך שע עליך. והכלב עושה לי... לקח לו את הפה, את האף. אתה משתקל תורי בראשונה. ומה אומר לך? זוב, אתה לא נאור. אתה לא נאור. זה נאור. אם זה מה שנקרא להיות נאור, אח שלי תשאיר את זה איפה שאני, תעשה לי טובה. שילקק אותך, שיוכל אותך, תישאר איתו, תעזוב אותי בשקט. אנשים לא נורמליים, רבותיי, אנשים איבדו צלם, מה העניינים איתך? מדברים איתך על שבת קודש, על דברים הכי יפים בעולם, ואתה מזלזל ואתה הולך, זובחי אדם עגלים ישקון, נשקים לי בעלי חיים, נו בחייך, אתה אין גבול לשטויות. בואי נה, תהיה רציני. שור מבין מה זה שבת, אני לא אבין מה זה שבת, אני לא אקח את עצמי לידיים להבין, בואי נה, זה היום. זה יום שבחר בו מלכו של העולם, אני אזלזל בזה? כמה כוח היום הזה נותן? כמה שלווה היום הזה נותן? כמה השינה של שבת היא מתוקה והיא ערבה והיא... לא יודע, אי אפשר לתאר את זה. תישן מתי שאתה רוצה. תראו, ביום חול, תנסה לישון בצהריים, תמיד שיושנים ביום חול בצהריים, מקבלים כאבי ראש. תמיד. שן בשבת תקה, מה זה? אתם יודעים מה זה? זוהר הקדוש אומר. ביום חול שבן אדם יושן, מה שקורה, הנשמה הרי כשיושנים היא עולה למעלה. אומר הזוהר הקדוש, כשאדם ישן בלילה, הנשמה עולה למעלה. ישן ביום, הנשמה נתקעת באמצע, בין שמיים לארץ, היא לא מגיעה למקומה. אומר הזוהר הקדוש, באים נשמתין ארטילאים. יש נשמות של רשעים שהם ארטילאים, ארטילאים זה נשמות תרומות. מי שלא יודע, רבותיי, מישהו פה בפעם האחרונה בחיים שלו, מתי רץ ערום ברחוב? רב, חס ושלום, זה פדיחה, אני מת, אני מתאבד. רב, אני שם חבל. טוב, תקשיב טוב. להיות ערום בגוף, זה צרה, אבל צרה קטנה. כשהנשמה ערומה, זה המכה הכי גדולה. אומר בזוהר הקדוש שכל בן אדם על ידי המעשים טובים, לימוד התורה שלו בעולם הזה, הוא תופר לעצמו חלוקה דרבנן. זה נקרא מלבוש רוחני עליון, שאתה תלבש אותו לעתיד לבוא. מי שראה כל יום אייפון, אינטרנט, אין לו חלוק, יש לו בלוק. אתה יודע מה יש לך? חורבן. אתה תגיע למעלה, זה עירום. עכשיו, העירום שם זה לא כמו פה, זה הביזיון הכי גדול שיש בעולם. זה משהו מזעזע. רבותיי, נשמתי נעטילאים האלה משוטטים בעולם מהבושה שלהם. מי שיושן, מקבל זפטות מהם, אומר הזוהר. נכנסים לו בנשמה, טק, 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 תקם, הראש שלך מפוצץ. אומר הזוהר, בשבת הם נחות, הם לא מפריעות. אתה הולך לישון בצהריים? וואלה, לא כואב לי הראש. איך זה יכול להיות? האח שלי, הערומים. יש מלביש ערומים בשבת. הם לא מפריעים. תבינו מה זה שבת. היום הזה, רבותיי, זה לא עוד יום, זה היום. ששת ימים תעשה מלאכה. אתה יודע מה זה תעשה? לא תעשה, תעשה. תעשה זה תעשה מאליה. אם אתה שומר שבת, המלאכה של כל השבוע מתברכת, והיא כאילו נעשית מעצמה. יש לך סייעת הדשמה שאתה לא מבין מאיפה היא באה. אתה לא מבין מאיפה היא באה. כמה לב לוויוב, השם ישמור אותו, נלחם שהמקומות שלו ישמרו שבת. כמה גדולים נלחמו בכל עוז, ורבותיי, ההצלחה שלהם העירה להם פנים ברמות הכי גדולות. ואנשים שפגעו בשבת, רבותיי, השבת פגעה בהם חזרה. השבת לא מאחרת להחזיר לא את הטוב ולא את הצד השני גם כן. הכל מגיע לתוך הפנים. לא מרוויחים מחילול שבת. חפץ חיים אומר, אדם אומר, אני חלל שבת. חס ושלום. קודם כל תדע לך שיהודי שמחלל שבת דינו כגוי לכל דבריו. יינו יין נסך שחיתתו נבלה, אינו מצטרף למניין. איפה זה? גמרא בחולין דף ח'. רש"י אומר ככה, תקשיבו טוב. המחלל שבת אומר את הגמרא דינו כגוי לכל דבריו. דינו כעובד עבודה זרה. שואל רש"י למה? אומר רש"י, מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא עולמו בשישה ימים ונח בשביעי. מי ששומר את השבת מודה שהשם ברא את העולם, הוא מודה שהשם ברא את העולם, והוא בשמירת השבת שלו מגלה כאלף עדים, גם אני נח. אבל המחלל את השבת לא מודה שהשם ברא את העולם, כי אתה לא נח בשביעי, אז אתה לא מודה על השישה ימים. דינך כעובד עבודה זרה. המחלל שבת דינו כאילו פגם בכל התורה כולה. שומר את השבת כאילו תיקן את כל התורה כולה. אומר האור החיים הקדוש, מה זה אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם? מה זה לעשות אותם?
לעשות אותם? שאלנו כרגע, אותה שאלה, תראו את זה צורות שהוא אומר. אומר, מכיוון שחילול שבת, מכיוון שעם ישראל פה מדובר אחרי העגל, העגל זה עבודה זרה. עבודה זרה מה זה? שאדם עבודה זרה, אומרת הגמרא, כל העובד עבודה זרה, כל המודה בעבודה זרה, כאילו כפר בכל התורה כולה. רבותיי, בכמה מצוות הוא פגם? 613, בגלל שהוא עבד העגל. איך מתקנים? אומר אור החיים הקדוש, הרי זה דבר שלא יתואר, אי אפשר לתקן. איך אני יכול לתקן 613? אומר אור החיים, על זה באה השבת. אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. לעשות אותם, את כל התרי"ג מצוות לתקן. מה שפגמתם עכשיו לעשות זה משון תיקון. תעשייה זה תיקון. לעשות אותם, מתקנים את כל העבירות שפגמנו על ידי מה? על ידי השבת. השבת היא כנגד עבודה זרה. עבודה זרה זה פגם בכל המצוות, שבת מתקנת את כל העבירות. רבותיי, אתם קולטים על מה אני מדבר? ואני הוספתי בסייעתא דשמיא לומר כך, כאן כתוב אלה, ויקל משה ואת כל הדעת בסוף, ואומר להם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ושם כתוב אלה אלוהיך ישראל. האלה הזה מכפר על האלה ההוא. שם כתוב אלה אלוהיך ישראל. כאן רבותיי, יש אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, לתקן את האלה ההוא. ככה אני מתקן הכל. אז בן אדם לא מבין מה אתה עושה, בוא'נה, מה אתה עושה בשמירת השבת שלך? סך הכל אתה לא מתעסק. אני אלך לחלל את השבת לפגוע במלכו של עולם? עם מי אתה משחק? שמור שבת. כי יש שמירה שבת, אל ישמרני. זה לא סתם פזמון. זו אמת לאמיתה. אתה שומר על שלי? אני שומר על שלך. אתה רוצה שאני אשמור על הילדים שלך בדרך לבית ספר? היום יש מלא מסטולים. מלא ערבים מסתובבים. חיות רעות בכביש, זה מכוניות, זה חיות רעות. הילד שלך הולך כל יום וחוזר. מי ישמור עליו? אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר חמוד שלי. שיעמדו שוטרי תנועה ומי שאתה רוצה, אם השם לא שומר, רחם השם. אתה שומר שבת, יש לך אדוני צוות הבטחה מתוגבר, מלאכי שרת, כי מלאכה ויצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אם אדם היה רואה בעיניים שלו את שני המלאכים שמלווים אותו, מי היה מפחד ממישהו? אבל אדם שחוטא, כתוב בזוהר הקדוש, והשלם ניחומים לו ולאבליו. מה פירוש? כשאדם חוזר בתשובה, והשלם ניחומים לו ולאבליו, כך אומר הנביא. מה זה לו ולאבליו? כשאדם חוטא, המלאכים האלה עוזבים אותו. עוזבים אותו, הוא נשאר לבד, בלי שמירה. אם אדם היה רואה, רבותיי, איזה שמירה יש לו, ואיזה שמירה מתבטלת ממנו בגלל העבירות שלו, מי היה חוטא? רבותיי, אני אומר לך, מי היה חוטא? מטורף לא היה חוטא. המלאכים עוזבים אותו. כשהוא חוזר בתשובה, והשלם ניחומים לו, הוא מקבל נחמה, שאני מחזיר אותו להיות לי כבן, ולאבליו. מי זה אבליו? זה שתי המלאכים מסכנים, הם מובטלים עכשיו. הוא חטא, הם יושבים מובטלים. הם באבל, הם מתאבלים עליו שהוא נהיה חוטא. משלם ניחומים גם לאבלים שלו, אומר למקדש ברוך הוא, תחזרו, תלוו אותו, הוא חזר בתשובה. או, סוף סוף, חוזרים לעבודה, אומר המלאך לחבר שלו, יאללה, נו, המזרו בזה, נהיה בן אדם, יאללה, בוא. הולכים לחזור אליך. תבין מה זה, ריבונו של עולם, רבותיי, תבינו כמה אנחנו מפסידים. כמה יכולים להרוויח וכמה מפסידים על שטויות, על קשקושים, על בוא אליי, בוא נשחק קלפים, בוא נלך פה. מה אתה עושה? מה אתה מוכר את הנשמה שלך? למי? למי אתה מוכר את הנשמה שלך? לשין דלדים, למי אתה מוכר את הנשמה שלך? אתה שומר על השבת? היא לא נשארת חייבת לאף אחד. השבת לא נשארת חייבת לאף אחד, רבותיי, דעו לכם. אין דבר כזה. אדם שישמור על השבת ויחזק אחרים בשמירת שבת, ידע לעצמו, אדוני, יש לך פוליסת ביטוח עליונה על כולם. פוליסת ביטוח אמת, שתגן עליך בכל דרך ובכל מקום ובכל זמן. אמרתי לכם מה יאמר החפץ חיים. יש חולה, יש יולדת, מישהו פה מוכן לקבל עצמו משהו לכבוד שבת? מה שתקבלו לכבוד שבת זה הצלה. ככה! שבת קודש, יהודי ידוע. שיהודי כל יום יש לו, על פי שניים עדים יקום דבר. כל הזמן ברית קודש חתומה בבשרנו. אז הברית קודש זה עד אחד. ביום חול יש ברית ותפילין. בשבת לא מניחים תפילין. מי הם שני העדים? שבת וברית. מי שלא מניח תפילין ביום חול יש לו רק עד אחד. עד אחד לא מתקבל. מי שלא שומר שבת יש לו בת גם רק עד אחד. לא מתקבל. איפה שני העדים שלך שאתה יהודי? אומר החפץ חיים דע לך, יהודי שמחלל שבת נקרא גוי לכל דבריו. למה? הוא אומר, תראה, אנשים נבהלים ממה? ממה אנשים נבהלים? תראו רבותיי, עזוי. אדם שרואה את החבר שלו מחלל שבת, מעביר את זה בשעת נפש. לא יודע, מה לעשות? שמע, הוא לא שומר שבת. אם אתה תשמע מחר שחבר טוב שלך בעבודה, או שכן שלך, אתמול היה בדבריה והטבילו אותו לנצרות, והוא שם פה צלב.
פה הוא הולך עם צלב, הוא משאיר את החולצה פתוחה שיראו את הצלב, ואומר לך התנצר, חס ושלום, שיתנצר, והוא ואשתו והילדים שלו. אתה מדבר איתו? מה חי שמו. כבר להגיד לי שלום, אני מוריד לו, פצצה אני מוריד לו, שלא ידבר איתי. מה קרה? מה התנצר? מה הוא דפוק? בוא נעצור שנייה. מה זה הקשקוש הזה? מה זה התנצר? יהודי יכול להתנצר? חברים יקרים, ישראל אף על פי שחטא ישראל, ומה זה התנצר? מה? הטבילו אותו בתוך מים קדושים. איך חמור כזה שהוא כולו תמי הביא קדוש? לא הבנתי. קדושים. אחרי מות קדושים. אחרי שכולם שם מתים, כולם נהיים קדושים. תפיקו עם השטויות. איזה קדושים? יש קדושה בהם, מה? אין כלום. רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר. מה זה? שטויות. היה סיפור פעם עם איזה יהודי אחד, סיפור ידוע, עם איזה יהודי אחד שפעם בא לכומר, הוא היה יהודי תחמן, הוא היה חכם גדול ולא היה חסר לו המון כסף. והוא אמר, אני אלך לכומר. בא לכומר, הוא אומר לו, אדוני הכומר, תשמע, אם אתה נותן לי כסף, נוציא אותי מהחובות, אני מתנצר. אלא, זה, אבל אני לא מאמין בכם, אתם היהודים. אתה, תתן לי את זה. אני לא מאמין בכם. אמר לו, אני חותם לך. תזכור. מה אתה רוצה? אני חותם לך, אני חותם. אומר, אני יודע שאתם היהודים לא יכולים בשבת בלי דגים. אתה תגיד לי שהתנצרת ואתה תשמור שבת, אני לא מוכן. אני אומר לך, לא שומר. אתה לא תאכל דגים. אומר, לא, לא. תחתום לי, חתם לו שלא אוכל דגים. אמר, אתה בא להתנצר? כן. מחר בבוקר, מחר בבוקר, מכין לך מזוודה, $100,000. $100,000? באתי. מחר בבוקר בא, מטביל אותו, לוקח מים, אתה לא יהודי. תגוי. לא יהודי. תגוי. לא יהודי, תגוי, אתה לא אברהם, אתה קריסטיאן, אתה לא אברהם, אתה קריסטיאן, אתה לא אברהם, אתה קריסטיאן, קריסטיאן, כן, הנה אני אדבר כי שומע עבדך, איפה הכסף? נותן לו את התיק ג'יימס בונד, $100,000, זה הולך, דבר ראשון קונה דגים לשבת. מה זה דגים? עם כל שבת... מה זה דגים? אם כל שבת הוא קנה, אני יודע, אתם יודעים מה הוא קנה? גפילטה פיש, שתחנו שם יותר לחם מאשר דג. עכשיו הלך הביא דג מוסר, שיהיה לו מוסר בשבת קצת, מוסר. הלך הביא, אתם יודעים, צ'יפורות, דניסים, הלך הביא מושטים, בקיצור 18 סוגי דגים כמעניין חי, וקנה אוכל, פיצץ את השולחן בשבת, 18 סוגי דגים, סודרים כמו חיילים. הכומר הזה אומר, אני חייב לבדוק את היהודי התחמן הזה, זה בטוח עבד עליי. אני חייב לראות שאין לו דגים. הוא בא, אתם יודעים, יש קצת ריסים, הוא עושה ככה. בואי נה, זה דג, לא סתם דג, אני לא תחן אותו, עשה קציצה. אתה רואה מגש, הזנב שלו יורד מפה והראש יורד מהצד השני. הוא רואה מלא כאלה. ממש שמו. אני רוצח אותו. תפתחו את הדלת! או, שלום אדוני הכומר. מה שלום? מה, אז מה, לא שלום? מה? מה אתה? מה אני, מה עשיתי? מה אתה עשית? אתה עבדת עליו, לקחת לי $100,000, אמרת לי, אתה לא אוכל, תראה כמה דגים. אדוני, מחילה מכבודו, לא נראה לי שכבודו בקו הבריאות, אבל אלה אינם דגים. מה זה אינם דגים? דגים! מה זה? זה לא דג! לא, מה פתאום? מה זה אומר לו? זה חציל. מראה לו קרפיון כזה גודל, דג יוסף מוקיר שבת, אומר לו זה חציל. חציל! טוב, ומה זה? מה זה הצ'יפורה הזה? אומר לו זה? זה אננס ברוטב שמפיניון. ומה זה? מה זה? מה זה הדג הזה? תגיד לי. אומר לו זה לא דג אדוני, זה לא דג. זה בכלל אוכל מיוחד שאחדנו, קוראים לזה... לא יודע איזה שם דפק לו, שם של זה מאכל של גרוזינים. אמר לו, תגיד, אתה מפגר, מה אני, מה אתה, אני, אתה עושה ממני צחוק? מה? אמר לו, אדוני הכומר, אני אגיד לך, אני עשיתי ביד, אני תלמיד טוב. כמו שאתה עשית, גם אני עשיתי. אמר לו, מה עשית? זה שאמרתי לך, זה חציל, לקחתי מים, אמרתי לו, אתה לא דאג, אתה חציל. אז זה חציל. עכשיו זה, עשיתי לו ככה, אתה לא דאג, אתה קבנוס. זה קבנוס. ומה אתה משוגע?
אומר לו, תראה, אם אפשר לעשות לי יהודי, אתה לא אברהם, אתה קריסטיאן, גם לדג אפשר לעשות אותו חצי. לך תתעסק איתם. אי אפשר, אי אפשר. אי אפשר. יהודי רבותיי לא יכול בחיים להתהפך. אתה לא תהיה חציל ולא שוארמה. לך קוראים משה, אתה תגיד, נולדת משה, תמות משה. יתהפך העולם, תישאר משה. נולדת דוד, תמות דוד. נולדת יעקב, אתה תמות. לא יעזור לך. זה אתה. זה הפנימיות שלך. אי אפשר להפוך יהודי. אין. לא היה ולא יהיה. רק מה? אנחנו ממה נבלים? הוא נהיה נוצרי. אח שלי, זה קיבל תעודה שהוא נוצרי ממי? מאיזה קורמר עם קרחת? שתי שיניים פה. מה? איזה? ממי? הוא קיבל תעודה שהוא נוצרי. זה שמחלל שבת, התורה נתנה לו תעודה שהוא נוצרי. התורה נתנה לו תעודה של עובד כוכבים ומזלות. הוא נוגע ביין, זה יין נס. חברים, אתם תופסים? הוא בא אליי הביתה, הוא מוזג לי יין לקוס, אסור לי לשתות את זה. אני בא לחופה, אני צריך להיזהר שהוא לא ייגע ביין. הרב, אני אפתח, אני מזוג. תעשה לי טובה. תיגע לי ביין. תעשה לי צרות, אין לי מאיפה להביא עוד יין. מה, אני תמה? לא אמרתי, נשמה, אבל אתה שומר שבת? מה זה קשור? לא שומר. אז אל תיגע ביין. כי היין שאתה נוגע בו, ואתה מוזג אותו, הוא נהיה יין נסך. מה, אני גוי? כך כתוב בהלכה. עזוב, בחייך אתה. על מי אתה צועק? לא על רבי שמעון בר יוחאי, שאני אבין. על מי אתה צועק? על הגמרא, על חז"ל, על משה רבנו, שאני אבין. על מי אתה בא בטענות? אולי תבוא לעצמך בטענות. למה אתה חי כמו גוי? למה אתה לא שומר שבת כמו יהודי? תשמור שבת כמו יהודי, אז יהיה לך ערך ודין של יהודי. למה אנחנו לא מבינים את זה? כשיהודי שומר שבת, רבותיי, אומר החפץ חיים, למה? מה קרה שיהודי לא שומר שבת, פתאום הוא כמו גוי, מה קרה? אומר החפץ חיים, ובזה אני סיימתי את דבריי. אומר החפץ חיים, תאר לך שיש חנות. חנות, בעל הבית שלו קוראים לו אדון אברהם. מקולת, שנים אתה קונה אצלו, שנים. מאז אתם מכירים את החנויות מקולת האלה שמאז שאתה ילד, אתה זוכר אותו? שנים, שנים. אתה בא, זה נוסטלגיה, רק לראות אותו. אדון אברהם, מה שלומך נשמה? זה אתה, אני זוכר אותך כזה קטן, היית בא לפה בקש שוקו, הייתי מחפש לך מאחורי הדלפק, איזה גדול נהיית. כמה ילדים יש לך? את מכירים את אלה שלהם שאלות? איפה אתה גר? כמה מרוויח? וואו. פתאום אתה מגלה שהגעת לחקירת קגבה. וואו, זה, אתם יודעים, הוא כל יום שם, וזהו, מכיר כל השאלות, תשובות, קושיות, תירוצים. פתאום יום אחד אתה בא, רבותיי, אתה רואה דלת סגורה, אברהם איננו. מה אתה אומר? כנראה, אברהם יבוא מחר, לך תדע, אולי חולה. מחר אתה בא גם סגור. אברהם איננו כנראה חולה. שבוע הוא איננו, חס ושלום, בא למילה, אולי מישהו נפטר, הוא יושב שבעה. אומר החפץ חיים, כל עוד שהחנות סגורה ואתה רואה למעלה עדיין את השלט למעלה, מקולת אברהם, אתה יודע שהמקולת הזאת היא עדיין עובדת. אברהם יבוא. אומר החפץ חיים, אבל אם יום אחד אתה מגיע ואתה רואה פתאום סולמות גבוהים, אנשים עומדים עם מברגות, מורידים את השלט, שמים שלט חדש, פרפורמריה מירי. אשלי, אברהם לא יבוא לפה יותר, עכשיו יש פרפורמריה מירי. אתה יודע מה זה? זה אומר שאברהם הלך, אברהם לא חוזר יותר. אומר החפץ חיים, דע לך, יהודי שמחלל שבת, הוא הוריד את השלט יהודי מהפנים שלו, שמעתם? השלט יהודי זה שבת. הורדת את השלט, זה כבר שלט גוי. אתה יודע מה כתוב לך פה? גוי! לא חרם עליך, אח שלי. לא קיבלת שלט מהכומר. יש לך תעודת נוצרי, אח שלי. לך יש תעודת כלב. יש תעודת נוצרי? יהודי יכול להיות נוצרי? אין דבר כזה. והדבר המופלא ביותר בעולם שיש, זה מה שאמרתי לכם תמיד, זה שהנוצרים מוכנים לשלם הכל כדי שאתה תהיה נוצרי. הערבים מוכנים לתת לך מיליונים כדי שתהיה מוסלמי. הדת היחידה בעולם שהיא מוסלמי או נוצרי או אינדיאני או פקירי או מדרובי יבוא ויגיד אני רוצה להיות יהודי, יגידו לאדוני תישאר גוי. אל תתגייר. אנחנו לא מקבלים גרים. רק אם הוא לוחץ בכל הכוח, רואים אין ברירה, הוא אוהב את השם, מקבלים אותו. אין דת כזאת בעולם, כי אנחנו דת האמת. הם מוכנים לשלם כסף, שלחיש מיסיונרים, שלם להם כסף. תביאו לנו אנשים, אתם יודעים, פעם יהודי אחד, היה הולך בדרך, הוא היה יהודי תמים, פשוט, עובד סוס ועגלה, אתם יודעים, יגלון.
יום אחד הכומר בא למלך ואומר לו, אדוני המלך, היהודים, היהודים. המלך אהב את היהודים. היהודים האלה מטומטמים, משוגעים. הוא אומר, למה אתה אומר ככה? יש לי יועצים יהודים, מאוד חכמים. אומר, עזוב אותך, נו, הם עובדים את האלוקים שלהם, אתה באמת מאמין להם? הכל בשביל כסף, הכל בשביל טובת הנאה. אמר לו המלך, למה אתה אומר את מה שאתה אומר? אמר לו, אדוני המלך, אתה יודע מה, תבוא איתי היום, תראה, אני לוקח יהודי, ואני בשביל בצע כסף ממיר לו את הדת. אמר לו, בוא, אני יודע שזה אחרת. מה פתאום? בוא תראה, בוא תראה איך אני עושה את זה. אמר לו, בוא, עולים על העגלה, אבותי המלך והכומר, נוסעים בלבוש אזרח, עוברים בדרך, רואים יהודי, את היהודי העגלון הזה, הכומר קורא לו, בוא הנה יהודי, בוא, בוא! אמרו לו, כן, מה? תגיד לי, כמה אתה מרוויח ליום? לא, כמה אני מרוויח, אתה דורך לי על הפצעים. עזוב, אין מה לאכול. מה? לא, גרושי, בקושי אני מצליח להביא קצת לחם הביתה לילדים. מה דעתך שאני אתן לך 100,000 דולר? 100,000 דולר? ואני לא ראיתי איך זה נראה בחיים שלי. אני אתן לך. אתה לוקח? מה אני צריך לעשות בשביל זה? אמר לו, בוא, תחליף את הדת שלך. אתה יהודי? תהיה נוצרי? הנה 100,000 דולר. שנייה, תן לחשוב. מה? מה קרה? תן לחשוב. חושב, חושב. הכומר עושה למלך. הנה, חושב. עוד מעט יש תוצאות. פתאום, אחרי שהוא עושה, הוא מתנאי. לא! למה לא? מה קרה? אני לא יודע. אבא שלי לימד אותי כלל, אני לא עובר עליו. אמר לו, מה אבא שלך אמר? אמר, תראה, אבא שלי גם היה עגלון. אבא שלי לימד אותי כלל. אם יש לך סוס, ומישהו בא להחליף איתך סוס, והוא אומר לך, בוא נחליף סוס, תוסיף לי על הסוס שלי כסף, תחליף איתי סוס, תחליף איתו סוס. למה אם הוא מבקש תוסיף לו כסף, סימן שהסוס לא טוב. אם יבוא מישהו יגיד לך, תיקח, בוא נחליף סוס. אני אוסיף לך כסף, אל תחליף איתו סוס, בני, תיזהר, אתה לא יודע איזה מחלה יש בסוס שלו. אומר לו, תראה, אם היית אומר לי, בוא תהיה נוצרי, תביא לי כסף, אולי הייתי חושב. אתה רוצה שאני אהיה נוצרי ולהוסיף לי כסף, אני יודע איזה מחלה יש בדת שלך? אני לא מוכן! המלך התחיל לצחוק, התפוצץ על הקום, הוא לא יטבע, בוא תעלה על העגלה. הלו, יהודי, קח! המלך נתן לו מתנה, קח 100,000 דולר. זה טוב. חברים, אנחנו קצת מבולבלים בגלל מה שאנחנו רואים מסביב. אל תתבלבל מהעולם, אח שלי, אל תיתן לעולם לבלבל אותך. אתה בא לבית כנסת, אתה שומע את קריאת התורה, דע לך, הדברים האלה זה הדברים הכי אמיתיים בעולם, ניתנו מסיני על ידי רועה נאמן. משה עלה לשמיים והוריד את התורה, ורק לנו יש אותה. רבותיי, לא ינוחו, רבותיי, אין גוי גוי, לא ינוחו בם, אין, אסור. הקדוש ברוך הוא לא מרשה לגוי, גוי ששבת חייו מיטה זה רק שלנו. ננצל את המתנה הגדולה. והמתנה הגדולה הזאת, רבותיי, תשמור עלינו, ועל ביתנו, ועל כל ישראל. יהי רצון שבזכות השבת קודש נזכה כולנו לישועות גדולות. לשפע טובה וברכה, יהי רצון שבזכות שבת קודש בורא עולם יכה בכל שונאינו ללא רחם, שנזכה לשמוע רק בשורות טובות, ישועות ונחמות, וכל אשר נעשה נצליח בזכות שבת קודש, אמן ואמן, חזקו בי. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.